אני רוצה לתת קידום לשלושה ערוצים, קודוקס, פרו4יו וג'וויש קיד. אז ג'וויש קיד הולך לעשות בקרוב הגרלה על 2,000 יהלומים, אז כדאי לכם להירשם אליו, אני אתן קישור בתיאור לשלושת הערוצים. קודוקס הוכין לי את הבאנר, כמו שאתם רואים, באנר ממש ממש יפה. ופרו4יו, חבר שלי, פתח ערוץ חדש, אז כן, עשיתי את הסרטון פתיחה, עשיתי פתיחת תיבות, אז כן, ממליץ לכם להירשם לשלושתם, אז בואו נתחיל בסרטון. I'm a shuffle like a hoverboard. Stay up, never land, and you never saw it. And when I see me slow down, but I never do. מה קורה בבבים? ברוכים הבאים לסרטון חדש של קלאש רויאל. כמו שאתם רואים, ירדתי קצת בגביעים, כי ניסיתי לצלם לכם כל מיני אתגרים, אבל לא נורא. אנחנו הולכים לשחק היום בבטל רם צ'אלנג', ועשיתי פה 8 ניצחונות בגרנד בטל רם צ'אלנג'. אז כאן, נפתח את התיבה, ואחרי זה נצא למשחק אחד עם הדק שהייתי בו עכשיו. אוקיי, אז פותחים את התיבה, אני רוצה לקבל פה לג'נדרי, אז בואו נראה. 9300 גולד, זה פשוט מעולה. 20 גובלינס, ספיר גובלינס, מיניונס, חצים, טסלה, וואו, כמה קומונים, זה לא טוב. עוד אפילו מורטר. עכשיו בואו נראה, נקבל פה 4 גולם, אז עכשיו צריך להיות הבטל רם, בואו נראה כמה הבטל רם. ו-60 בטל רם, וואו, אמורים לקבל אפילו, אני לא יודע, וואו, זה פשוט מטורף. ב-12 מקבלים 50, אז זה פשוט מפחיד. עכשיו אנחנו נצא למשחק בקלאסיק בטל רם, ואחרי זה אני אחזור אליכם שאני אפתח גם את התיבה של הקלאסיק, שאני אסיים אותה. אני מקווה לעשות 12, כי הקלאסיק הוא באמת קל. אז עכשיו אני בונה פה את הדק שעשיתי איתו. אז כן, בואו תראו, יש פה מיינר, נייט, לוג, סקרמי, אקזיקיושנר, רוקט וטומסטון. כן, אז אני, איפה זה? כן, הנה הרוקט. עכשיו צריך את האקזיקיושנר. בואו נשים גם את הטומסטון, ואיפה האקזיקיושנר? אקזיקיושנר, אקזיקיושנר. איפה אתה מתחבא לנו? והנה אתה, אוקיי. אז עכשיו אנחנו הולכים לצאת למשחק ונקווה לנצח בו. אוקיי, אז נכנסנו למשחק. אנחנו מול איר פאן 1219. אני אתחיל עם הנייט מאחורה ואני אסביר לכם בעצם איך משחקים עם הדק הזה, זה ממש קל. אפילו מאפין אסביר עליו, וכן, לקחתי את הדק הזה ממאפין, באמת דק מעולה. אז יאללה, בואו נראה איך ננצח אותו. נראה לי נשים את הבטרים עכשיו מאחורה. אין לי יותר מדי מה לעשות. וכן, אני אחכה. אני לא יודע מה יש לו מאחורי הג'יינט. אז זה וויזארד, אוקיי. אני לא יודע. נשים פה סקרמי עכשיו. הבזבוז נוראי של זאפ מהצד שלו. ואוקיי, אני עצרתי אותו מתקפה, הוא עוצר לי. בואו נקווה שהוויזארד ימות. אוקיי, הוא לא מת. נשים עליו לוג ו... אוקיי, עכשיו הוא מת. אתם הולכים לראות כמה דמג' זה הולך לעשות. המיינר וה... איך קוראים לזה? הסקרמי, והוא שם לי אליט. אין לו באמת מה לעשות. אני עכשיו אשים את הטומסטון. אוקיי, הוא יצא פה למתקפה די טובה, אני אשים את האקזקיושנר, והוא פשוט מחסל את המתקפה שלו. תראו כמה ברברים נעלמים, אני אפילו לא אשים את הנייט, והאקזקיושנר לא נפגע בכלל. אז אוקיי, אני עכשיו אשים את הנייט ואת המיינר, ובואו נראה כמה דמג' זה הולך לעשות. אני אפילו, לא, אני לא אשים לוג. כן, אני לא אשים לוג. אז אוקיי, המיינר עושה מלא מלא דמג', גם האקזקיושנר שהיה נעול על הבניין. אוקיי, האינפרנל דרגון הזה ממש ממש מציק. הדבר היחיד שלא טוב בדק הזה שכמעט אין אוויר. כאילו, הדבר היחיד שהיה להעביר זה אקזקיושנר ורוקט, שזה פשוט מוגזם. אבל אפשר להסתדר עם זה. אוקיי, אין לי מה לשים עכשיו, אז אני אשים רוקט. תכלס יצא לי שווה, כי זה 9 אליקסר על 6. אז כן, מעולה. באמת אין כל כך אוויר בדק הזה. אבל אני לא נורא, כי אין אחד בבטל רם צ'אלנג' שהייתי מולו והיה לו לבה. כי זה פשוט גרוע. אוקיי, לא יצא לי טוב האקזקיושנר. אבל וואו, אוקיי, הוא נהנה על הגובלינים ועצרתי את המתקפה הזאת בלי שהוא עשה לי יותר מדי דמג'. אז אוקיי, מעולה, אנחנו ממשיכים. אני אחכה שמלא אליקסר, עכשיו כבר הדאבל אליקסר. ובואו נראה, אולי אני אשלש אותו. לא, אני אצא למתקפה צד שני, נייט, באטל רם ומיינר. זאת המתקפה שאני אוהב בדק הזה. ממש ממש חזקה. יופי, אינפרנו דרגון נהנה על המיינר, כמו שאתם רואים, הבאטל רם נהנה על ה... איך קוראים לזה? פגע בבניין, ובואו נראה אם הרוקט יפגע באינפרנו דרגון. לא, אוקיי. אז רוקט אחד ואני מוריד אותו. אוקיי, הוא שם לי את המיינר בצד הזה, אין לי מושג מה האיש הזה רוצה. נשים פה לוג. יופי, לא פספסתי. אז מעולה, אנחנו מובילים. בואו נראה איך נגן לו מהליט ברברינס האלה. אוקיי, אז אני שם את האקזקיושנר, הוא מוסיף עוד אינפרנו דרגון. אני אתעלם מהאינפרנו דרגון צד שני, אין לו כמעט חיים. ואוקיי, 17 שניות, אין לו סיכוי לנצח. בואו נראה אם נוריד לו אפילו עוד בניין. נוסיף פה מיינר, סקרמי, מה שלא רוצים.
אז כן, אפילו נשלש אותו, מה אתם אומרים? אוקיי, אז אנחנו לא נשלש אותו. עכשיו אני הולך לחזור אליכם שאני אסיים את הטבע, אם אני אגיע ל-12 או פחות, אז אני אחזור אליכם עוד רגע. אוקיי חברים, כמו שאתם רואים, 12-0 בקלאסיק באטל רם צ'אלנג'. לא הפסדתי איתו פעם אחת בקלאסיק, הגרנד זה הרבה יותר קשה, אז אין מה לדבר. אנחנו נפתח את הטבע, בואו נקווה למשהו טוב. אז גולד, מיניון הורד, מיניונס, 5 באטל רם, יש לי כבר הרבה באטל רם, טומסטון, נייט ואיזה אפיק. בואו נראה. מירור אחת, נחמד. עכשיו בואו נשדרג את הבאטל רם להכי מקס שאפשר. אוקיי, אז הנה 68 באטל רם, אני שדרגתי אותו כבר לרמה 3, בואו נשדרג אותו עכשיו עד לרמה 5 אני חושב, אנחנו נוכל לשדרג אותו. וואו, יש לי פה בעיות אינטרנט, אז אוקיי, רמה 4, וכן, אנחנו נוכל לשדרג אותו עד רמה 5, יש לי אותו עוד 12, רמה 6, פשוט מטורף. אז זה הסרטון להיום, מקווה מאוד שנהנתם, הדק הזה פשוט מדהים, תשתמשו בו. תנו בלייק, בואו נראה אם נגיע ל-200 לייקים, סומך עליכם, אנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי. Tu le bella con la papaya.